מאזן פשוט. אתה תשמור, אני אשמור. יש מדרש. המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם, תראה, נרי בידך. בוטי, ראש השנה מתקרב, בצעדי ענק, אנחנו כבר פחות משבועיים. אומר הקדוש ברוך הוא, כולם רוצים לחיות. ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. רבותיי, זה כל המשתמע מכך. אתמול בבוקר ילד בתלמוד תורה ליד הבית שלנו בן 5, בום, נפטר. אתמול ב-5 אחרי הצהריים הייתה הלוויה שלו. ירחם השם ישמור ויציל, איזה גזרות, איזה צרות, ריבונו של עולם, אי אפשר להכיל את זה, זה דברים שאי אפשר להכיל אותם. אי אפשר להכיל אותם. פתאום היה לו קריסת מערכות, מסכנה לפני זה, זה חיידק טורף. היו צריכים לבית אותו בתחום כל פעם שיש לו חום, לא הספיקו. ילד בן 5. בר מינן שאף אימא ואף אבא, אף אח ואף דוד ואף קרוב ואף חבר לא יכיר דברים כאלה. חיים שלנו נראים לנו כאילו זה משהו מובן מאליו, אבל זה ממש לא. רבותיי, רבותיי, בואו נפתח את העיניים. נרי בידך, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, ונרך בידי. שמור על נרי ושמור על נרך. הנר שלי, מה זה נרי בידך? כי נר מצווה ותורה אור. הנר שלי ביד שלך, אתה יכול לקיים ולא לקיים. אני מציע לך לשמור על הנר שלי, על המצוות. ונרך בידי, נר השם נשמת אדם, הנשמה שלך אצלי. שמור על נרי, תשמור על הנר שאני ציוויתי אותך לשמור על המצוות, ואני אשמור על הנשמה שלך. אני אשמור עליך חי וקיים. אחים שלי, בואו נתבונן ונבין שמקור הברכה זה שמירת וקיום המצוות. מקור הברכה זה שמירה וקיום על המצוות. מקור הברכה זה עשיית רצון השם. רבותיי, לא להתרפס לעולם וללקק לכל אחד ולחשוב אף אחד לא יעזור לך, אתה יודע לך. יש אחד השירים שאומר, עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד. רבותיי, אין לנו ידידים. הידיד היחידי שיש לנו בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא. ידיד נפש אב הרחמן. תדעו לכם רבותיי, ידיד נפש אב הרחמן, הידיד האמיתי והיחידי שיש לנו בעולם, זה רק הבורא יתברך. שום כלום. אל נשלה את עצמנו, לא ארצות הברית, לא ג'ו ביידן. אתם יודעים, בארמית זה לא ג'ו, זה גו. באנגלית זה לא ג'ו, זה גו. גו, לך. תפסיק בלבל את השכל. אנחנו מאמינים, רבותיי, לשטויות הללו. הוא רוצה לתת לנו הוראות איך לפתוח באש. יש עוד איזה הוראות לתת. העולם, העם הכי מטורף בעולם זה אנחנו, שלא יורים בכלל. הוא רוצה עוד הוראות לתת. וואלה, אצלך במדינה, רבותיי, בארצות הברית. אצלך במדינה, הוא בא לתת לנו מוסר. בארצות הברית יש חנויות מוכרים, כמו שמוכרים פלאפל, מוכרים שם אקדחים. אתה נכנס לחנות, קונה אקדח. אין דיבורים בכלל. שם זה ככה. שם השוטר עוצר אותך, אתה אומר לך תפתח את החלון, הידיים שלך צריכות להיות על ההגה. הורדת את הידיים מההגה שאתה רשות לראות בך, אתם יודעים את זה? אתה בא לתת לי מוסר, על אזרח הוא יכול לראות. פה על מחבלים אתה נותן לי מוסר, מי אתה בכלל יזקן ממרא, שתגיד לנו איך לחיות פה. רבותיי, זה הזיה, ולזה קוראים ידידים. אם זה הידידים, תספרו לי רבותיי, מי זה הסונים שלנו, אני רק רוצה לדעת. מה הקשקושים הללו, אנחנו מאמינים בדברים הללו. יש מישהו בעולם, רבותיי, באמת שיכול לדאוג לנו ולשמור עלינו חוץ ממי שאמר והיה העולם ידיד נפש אב הרחמן?